טוב, מה שלומכם? היום יום שלישי, והיום נדבר על עוד צבע. תכף אני אגיע לזה, אבל לפני שנדבר על הצבע, בואו נעשה שיר בוקר. איפה ידיים שלכם? בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכל החמודים. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכל המתוקים. אז בואו ננער ידיים, ננער גם את הראש. בואו ננער ידיים, 1, 2, 3, עוד פעם. בואו ננער ידיים, ננער גם את הראש. בואו ננער ידיים, 1, 2, 3. בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב לכל המתוקים. כל הכבוד. עכשיו בואו נראה מה הבאתי. הבאתי מלא גזרים. איזה צבע הגזר? מי יכול להגיד לי? הוא לא אדום והוא לא כחול, או אפילו לא ירוק. אני יודעת. הגזר בצבע כתום. תגידו אחריי. כתום. אבל יש לי פה הרבה. כמה יש לי? אני יודעת. אנחנו צריכים לספור אותם. אז תעזרו לי לספור כמה גזרים יש לי. 1, 2, 3, 4, 5. וואו, כל כך הרבה. אם אני מורידה 2, אז כמה נשארו לי? אוף, שוב נצטרך לספור אותם. אתם יכולים לעזור לי? 1, 2, 3. רק 3? בואו נספור אותם באנגלית. מוכנים? 1, 2, 3. עכשיו, אם אני אחזיר את הגזרים שהורדתי, אז כמה יש לי? טוב, בואו נספור אותם שוב. 1, 2, 3, 4, 5. שוב יש לי 5. בואו נספור באנגלית. 1, 2, 3, 4, 5. כל הכבוד. ספרנו את כולם. יש לי סיפור נחמד על גזר. בטח אתם כבר יודעים. הסיפור של אליעזר והגזר. אז יום אחד אליעזר יצא לגינה שלו וזרע בגינה גזר. והגזר גדל וגדל וגדל וגדל. עד שיום אחד אליעזר אמר שהוא חייב להוציא את הגזר. זה מוכן. אז הוא פשט ידיים. והוא התחיל למשוך בגזר. בואו נדמיין שהכרית שלי הגזר. מה אליעזר עשה? הוא משך בגזר ומשך בגזר והוא לא הצליח להוציא. הסבתא הגיעה והצטרפה ושניהם ביחד משכו בגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך גם שמאלה,
לא יזוז הגזר. אז אביגיל גם באה והצטרפה. אז בואו נראה אם שלושתם ביחד יכולים להוציא את הגזר. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך גם שמאלה, לא יזוז הגזר. אז מי בא אחריו? אחרי? אבב, אבב, אבב. הכלב בא. הכלב גם מצטרף. והוא פשוט רגליים והתחיל למשוך עם כולם. מוכנים? בואו נמשוך. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך גם שמאלה, לא יזוז הגזר. מיאו, מיאו. אוי, מי זה בא? מי מצטרף? החתול. אז החתול בא וגם פשט רגליים והחזיק בכוח וכולם משכו ביחד. אתם מוכנים? משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך גם שמאלה, לא יזוז הגזר. מי בא עכשיו? סקוויק סקוויק, סקוויק סקוויק. עכבר קטן. העכבר רץ והצטרף על כולם. ובואו נראה אם הם יכולים להוציא את הגזר. יאללה, פעם אחרונה. משוך בגזר, משוך בגזר, אין כמוהו גזר. משוך ימינה, משוך גם שמאלה. וואי, אוי! ויצא הגזר. וואו! כולם הצליחו להוציא את הגזר. אתם גם יכולים לעשות את המשחק הזה בבית. שאבא או אמא יעזרו לכם. שימו רגל על הגזר ותיתנו להם למשוך. יופי. בואו נעשה דקלום לסיום ונתראה מחר. היום אני רוצה לעשות דקלום חדש. תראו לי את הידיים. אצבע לאצבע נחבר. והנה כדור פאר. מתגלגל, מתגלגל, נתקל בקוץ ומתפוצץ. אוי, מה קרה לכדור? לא נורא. אז תודה רבה שהצטרפתם עליי, ונתראה שוב מחר. I love you.